זה לא סוד שהסיקור החדשותי בישראל מדיר מהמסך קבוצות רבות בחברה. במהדורת החדשות המרכזית של יום שישי, היומן, בערוץ הראשון, לקחו את העניין צעד אחד קדימה ובגדול. איילה חסון מנצחת כביכול על התזמורת שמורכבת כולה ממומחים גברים ומעונבים וכתבותיהם. הנושאים שבחרו בערוץ הראשון לשים במרכז, כמעט כולם, איך לא, על גברים. פרשת אשכנזי, החקירה נגד אשכנזי וסביבתו. הפרשה הגברית שלא יורדת מהכותרות. אמיר בר שלום, יש לך גם כותרת מהפרשה? בדיוק, כן. בהמשך של פרשת אשכנזי, השבוע נחקר הממונה על הביטחון ומערכת הביטחון. על המועמדות לנשיא, הפרשן מדווח על המועמדים הגברים. בועז שפירא, ערב טוב. שלום, שלום. כתבנו לענייני מפלגות, אז מה קורה בעולם הנשיאות? אז לפני שבוע בזמן הזה היה לנו את סילבן שלום, במהלך השבוע היה לנו דוד לוי. לראש הממשלה בעת הזו אין מועמד משלו. המועמד לנשיאות, פרופסור דן שכטמן, הוזמן לאולפן, איילה חסון, מצטדקת. הזמנו את כל המתמודדים לנשיאות, הפוליטיקאים הם עסוקים בארוחות השבת, הגברת דורנר אמרה שהיא עייפה מאוד. רמז לכך שאם היא כבר עייפה במרוץ, מי יודע איך היא תעמוד בתפקיד הרם. הפרשן לענייני חוץ יספר לנו על עוד גברים. גם אני בענייני נשיאות, אבל נשיאות של אוקראינה ורוסיה. על פוטין וממשלתו ועל החבירה למנהיג של סין והשפעתם יחד על אירופה. לפרשן עודד שחר יש כותרות, גם הן, על גברים. שתי כותרות, קודם כל לפיד מפרסם הודעה ואומר אין לנו דבר נגד הלוחמים. אם לרגע נדמה שמוצאו הפרשנים הפוליטיים בערוץ, אז הנה הגענו לפרשנים המיובאים, ברשת ב'. שלום חנן קריסטל. ערב טוב איילה. התנועה לעצירת ריבלין בהנהגת ראש הממשלה ושר החוץ. עד כאן ההקדמה, נושאי המגזין לא מבטיחים שינוי. אלה הנושאים והכתבות ביומן הערב, הנה. על ביקור האפיפיור, הכתב רעד אלי והמרואיין המרכזי בכתבה, כולם גברים. הכתב זיו רייף, על האמן, אליעזר בוצר. אני עזוי כיסוני, פנאט משיחי, תלוש כוחני, נטול תקווה. הכתב אלון שרביט, איך לא, על האוהדים השרופים של מכבי תל אביב. אלון שרביט עם השרופים שבאוהדים. ויאללה מכבי! גם בחדשות הקשות, הדיווח הוא על גברים. תחילה לחדשות היום. ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר כי הרעיון... הוסל לראש ארגון הטרור במצרים האחראי בין השאר לירי רקטות עליהם. שר האוצר יאיר לפיד מנסה להרגיע את הרוחות במלחמה על תקציב הביטחון שהפכה. בתאילנד יום לאחר ההפיכה הצבאית, החונטה מנסה להחזיר את החיים למסלולם. נשיא רוסיה ולדימיר פוטין אומר היום שהמשבר באוקראינה יתפתח למלחמת אחים של ממש. לכינוח החדשות הקשות, אפשר להתנחם סוף סוף באישה. סופרת יהודית הנדל, כלת פרס ישראל, הלכה לעולמה בתל אביב, בת 93. הנדל כתבה על חיי חיילים בעת מלחמה. עד שכבר יש אישה במהדורה של הערוץ הראשון, מדובר באישה שנפטרה. לא צריך להתאמץ לראיין אותה, מביאים לנו אותה מהארכיון, בכתבה שאיך לא, הוכנה על ידי במאי גבר. הפינה הנשית במהדורה שמורה לאימהות עובדות. כתבתה של יפעת גליק שיצאה לחופשת לידה ועוסקת בתסכול של האימהות בחזרתן לעולם העבודה. עולם שהוא כמובן בשליטת המעסיקים הגברים. יש לי בבניין שש אימהות שביחד אנחנו הולכות לחתום בלשכה. איילה חסון על תקן גולדה מאיר מספרת לנו על הקושי של האימהות הטריות. יפעת גליק על דלת הזכוכית הנטרקת פעם אחר פעם בפני האימהות הטריות. כאן ובפינת התחזית תוכלו לראות נשים. שום דבר שמשפיע על החיים שלנו, שום דבר שמשפיע על המציאות בישראל. לסיכום, במהדורה שאורכה שעה ו-40 ראינו כתבה על אימהות שמתקשות לחזור לעולם העבודה, וכתבת ארכיון על סופרת שנפטרה. היעדר ייצוג נשים על המסך אינו הסיבה לפירוק רשות השידור והקמתה מחדש, אבל זה יהיה מעודד עם מקבלי ההחלטות, שכמובן יהיו גברים, יציצו באייטם הזה וינסו לעשות משהו בעניין בבואם להקים את הרשות מחדש. על ארגוני הנשים ועל תא עיתונאיות שקשורים בקשר הדוק עם ערוצי התקשורת וחוששים לא פעם מלבקר אותם, נמשיך לשמוע בפרשות אומנם חשובות כמו המחאה נגד אמנואל רוזן, אך אם מהדורה מרכזית בערוץ הראשון נראית כפי שהצבענו עליה, אין ספק שגם להם נותרה עבודה רבה.